Se toccano gli amici, c'è questa finzione. Ci viene fuori, non mi vinci, non mi sono della carta. Basically, Vete, to su lepo, da še ne. Šta pa ide? Nyarana, maka tu boleh nyata tu. Sama kami kan bagian.
بنانا بحبيب. بنانا بحبيب. بنانا حبيب. البنانا سلام معكم ما دفقة يا بحفرين. בוא תראה איזה בננה, בוא. בוא, זה בוא תראה איזה בננה, בוא תראה, רואים אותה בנטפליקס, תראה. גם זה עקומה ככה. הלאה רבותיי, תוצדי, תראה. רגע, זה לא. אני כל השנים הייתי פירק וואי, זה ריח של הלהט, למה? להחביא עגלת תחתניות. That's correct, but again. امبارح قدمت بتلف حلقات ورا אני לא מרגישה לבד. עוד משהו? תטעם, זה רביולי כזה, שזה יותר חרדי. ירדוף אחרי אנשים. בא אליי מהכוס של החנות השנייה. יש משהו קטן? טוב, אני נקיימת. היידה, קבלים שלי משהו כאילו.
אורי, רבי 3 דקות אין משלח. אורי, זה תל אבא, נכון? נכון זה תל אבא? നമ്മള് ബിസ്ക്കറ്റ് ഒക്കെ മേടിക്കുന്ന അതിന്റെ അവിടെ Ini orang nanti akan jatuh, kita kan harus vaksin. Literally weird. Like, Hearts here, over there.
Talking to Juanita and she the same thing. These. אני מקווה שאני אוכל ויאללה. לא נורא, לא צריך. סבלני בפה. זה חלק ראשוני. מה יעשה? צריך לגוד לרכבת הבאה. זה לשם נגמר כל שנייה, כל רגע, מגיע רכבת חדשה. לא הולך לך, תתחיל מחדש. לא הצלחת, תעשי התחלה חדשה. עברת מה שעברת, נכשלת במה שנכשלת, תעשי התחלה חדשה. סביב וקרים, בואו כולנו נצא בשדה. עכשיו, תגיד אותנו שבאנו. נסתכל, יכול להיות כן, יכול להיות לא, נראה מה יהיה.